אנחנו היהודים, כאן באל-קודס הכבושה ובעולם כולו, מגנים ומוקיעים בכל תוקף את פשעי המלחמה של הצבא הכובש הציוני, צמאי הדם בשבועות האחרונים בגטו עזה ובשטחים הכבושים, ובמיוחד על רצח האכזרי בדם קר של אנשים, נשים וילדים חפים מכל פשע, ובפציעתם של מאות אנשים, נשים וילדים, ובגירוש אלפי משפחות מבתיהם ללא קורת גג לראשם, למנוע מהם את הצרכים הבסיסיים ההומניטריים וצרכים חיוניים אחרים, ומפירים בצורה חמורה וזוועתית את זכויות האדם, ואשר עומד בניגוד גמור לחוקי התורה שאנחנו מצווים בעשרת הדיברות לא תרצח. ואנחנו כואבים